של הישיבה, צריך לדעת שהדברים פה לא קורים לבד, זה ידידי הישיבה הם אלה שמלווים אותנו לאורך הרבה שנים, למרות שבדרך כלל לא מדברים בבית מדרש, ביקשנו הפעם יצא מן הכלל דברי תורה קצרים על מנת שנכיר ונדע מי הם הידידים שלנו, מי הם אנשים שמסייעים ושותפים בכל בניית התורה במקום הזה. אז אנחנו פועלים בכל יהדות העולם, הרבה קהילות, מחבר אותנו עם הרבה קהילות, רבני יהדות התפוצות, ויש לנו הרבה הכרת הטוב וכבוד. בוקר טוב, תודה רבה לראש הישיבה הרב פנדל, ואני מודה לו על ההזדמנות לדבר בפני בחורי הישיבה. אני ביקשתי את זה וגם אגיד לכם למה. אני בתפקידי עוסק בדברים חומריים, גם באתי לישיבה עכשיו לא לעסוק בעניינים שברוח, אלא לנסות לעזור בדברים שבחומר. אני חבר הנהלת הסוכנות ואני נמצא בקשר עם הרבה יהודים בעולם ומבקר בהרבה קהילות, ועוסק רוב היום או כל היום בדברים שבחומר. כשאני מגיע לישיבה אמרתי לרב פנדל, יש לי גם עניין ויש לי גם רצון קצת לעסוק בדברים שברוח. הייתה לי את הזכות לפני 45 שנה להיות בן אחד ממקימי ישיבת הכותל בעיר העתיקה, והקדוש ברוך הוא זיכה אותי ללמוד שם 6 שנים, ואחרי 6 שנים אמנם הייתי רם בישיבה 10 שנים, אבל לאחר מכן יצאתי לעולם החומר, וכשיש לי הזדמנות לחזור לעולם הרוח אני משתדל לעשות את זה, ולכן ב-20 דקות אני רוצה לעסוק איתכם בסוגיה שאני חושב שיש לה השלכה על החיים, גם לבחורי ישיבה, גם לאנשים שעזבו את הישיבה, וגם לכל יהודי מישראל. הטור בסימן כ"ה אומר שאדם קם בבוקר, מברך את ברכות, נוטל ידיו, מברך את ברכות השחר, לאחר מכן ילבש, יתעטף בציצית ויניח תפילין, ויניח בתפילין וממשיך בסדר היום. הבית יוסף על המקום מביא 2 סיבות. הסיבה הראשונה, הוא אומר שמצוות ציצית שקולה כנגד כל המצוות, וזה אמרה של חכמינו זיכרונם לברכה, שקולה טלית כנגד כל המצוות, לכן צריך להתחיל קודם כל עם טלית. הוא אומר בעוד סיבה, תדיר ושאינו תדיר, תדיר קודם. יש לנו כלל הלכתי, דבר שאני עושה אותו בתדירות יותר מדבר שני, הדבר הזה קודם. ועל פניו, טלית מתעטפים בה ביום חול, בשבת, ביום טוב, ואילו תפילין מניחים רק ביום חול, אז תדיר ושאינו תדיר, תדיר קודם. הבח מביא רק את הסיבה של שקולה ציצית כנגד כל המצוות כולם. זאת אומרת, קודם כל בבוקר אנחנו מתעטפים בטלית, לאחר מכן מניחים תפילין, יש סיבה אחת שגם הבח מביא אותה וגם הבית יוסף שקולה טלית כנגד כל המצוות, לכן מתעטפים קודם כל בטלית, והבית יוסף מביא עוד סיבה שתדיר ושאינו תדיר, תדיר קודם. הכלל שתדיר ושאינו תדיר, תדיר קודם, לומדים אותו בגמרא במסכת זבחים דף פ"ט, מהפסוק מלבד עולת הבוקר אשר לעולת התמיד תעשו את אלה. ואז הגמרא שם בלימוד, שאני לא אפרט פה אותו, אומרת תמידים לפני מוספי שבת, מוספי שבת לפני מוספי ראש חודש, מוספי ראש חודש קרבים לפני מוספי ראש השנה, כי קורבן שאתה מקריב אותו כל יום קורבן התמיד, קודם לשבת. שבת שאתה מקריב אותו כל שבת, קודם לקורבן ראש חודש. יוצא פה שהלימוד של תדיר ושאינו תדיר, תדיר קודם, הוא בעצם לימוד מפסוק. אז הבית יוסף מביא את זה רק כסיבה שנייה? בסדר, הסיבה השקולה ציצית כנגד כל המצוות, סיבה חשובה, סיבה טובה, הכל טוב ויפה, אבל זה לא לימוד מפסוק.
איך הבית יוסף שמביא שתי סיבות, מביא את זה כסיבה שנייה. והבח שמביא רק סיבה אחת, מביא את זה כאת הסיבה של ציצית, ששקולה כנגד כל המצוות, ולא מזכיר את העניין שלומדים את זה מפסוק תדיר בשאינו תדיר תדיר קודם. בסוגיה הזאת עסק השאגת אריה בסימן כ"ח, והוא אומר אנחנו יוצאים מנקודת הנחה שטלית היא תדירה יותר מתפילין. למה? כי טלית מתעטפים ביום חול, בשבת, ביום טוב, ואילו תפילין לא מניחים בשבת וביום טוב. אבל הוא אומר בואו נחשוב משהו אחר. הגמרא במנחות בדף מ"ג עוסקת מתי זמן מצוות ציצית. והיא אומרת שנשים פטורות מציצית כי זה מצוות עשה שהזמן גרמן, מחלוקת בין רבי יהודה ורבי שמעון, כולם מסכימים אבל שלילה לאו ציצית. למה? שנאמר וראיתם אותו, ויוצא פה שזמן ציצית הוא רק ביום. לעומת זאת, אומר השאגת אריה, תפילין מצווה גם בלילה. אלא מה חכמים אמרו, לא יניח תפילין בלילה, כי אדם לא יכול לשמור על ניקיון גופו. יוצא איפה? טלית היא ביום חול, בשבת, ביום טוב, אבל רק ביום, לא בלילה. תפילין רק ביום חול, אבל מדאורייתא גם בלילה. חכמים פתרו את זה, אותנו מתפילין בלילה, כי תפילין אי אפשר לשמור על ניקיון הגוף בלילה. אז אומר השאגת אריה, אם כן יוצא שלתפילין יש גם תדירות יותר מאשר הטלית, יש לה גם בלילה. אז אם תגיד שזה לא יותר מטלית, אבל לפחות זה שווה, אז יוצא פה שטלית יצאת מתוך נקודת הנחה שתדיר יותר מתפילין, זה לא בדיוק ככה. אומר השאגת אריה דבר שני, במסכת זבחים יש גם עניין תדיר ומקודש מה קודם. דם עולה או דם חטאת מה מקריבים קודם. דם עולה זה תדיר יותר, אבל דם חטאת זה מקודש יותר. והגמרא אומרת בעיה דלא יפשטה ונשארה בתיקו. וגם הרמב"ם אומר אין החלטה בנושא הזה, זה תיקו. יוצא פה שתדיר ומקודש זה תיקו. טלית זה מן התשמישי קדושה הנזרקים, אבל תפילין מהנגנזים. הקדושה של התפילין היא גדולה יותר מאשר הקדושה של הטלית. וזו גמרא במסכת מגילה דף כ"ח שהגמרא עוסקת בכל הדברים האלה. אומר השאגת אריה, טלית יותר תדיר, אבל תפילין יותר מקודש. וזה בעיה דלא יפשטה, אז למה אתה אומר שטלית קודם לתפילין? אם תדיר ומקודש, אני לא יודע מה קודם, אולי התפילין קודם. והוא מביא סיבה שלישית למה אנחנו יצאנו מתוך נקודת הנחה לא נכונה. הוא אומר טלית זה חובת מנה, חובת חפצה. אם יש לי בגד של 4 כנפות, אני חייב לשים ציצית. אבל תפילין זה חובת גברא. מי שלא מניח תפילין הוא בכלל פושעי ישראל. קרקפתא דלא מנח תפילין. התפילין זה חובת גברא, טלית זה חובת מנה, זה חובת חפצה. מה חשוב יותר? חובת גברא, החובה שלי. כי אם אין לי בגד של 4 כנפות, אני פטור מהציצית. ואילו תפילין, אם אין לי אני חייב לחפש, חייב לפשוט יד כדי לקנות תפילין. לכן הוא אומר, למה תדיר בשאינו תדיר תדיר קודם, לכן לובשים טלית? בעצם תפילין זה חובת גברא, אז אולי זה חשוב יותר. לכן השאגת אריה מקשה על העניין שתדיר בשאינו תדיר תדיר קודם, ומכאן הוא מגיע למסקנה שבעצם הבח שלו הזכיר את הסיבה של תדיר בשאינו תדיר תדיר קודם, הוא צודק, יש לזה קושיות. ואילו הבית יוסף לא רצה להתעלם בכלל מהכלל של תדיר בשאינו תדיר תדיר קודם, לכן הוא קודם כל נקט בסיבה ששקולה ציצית כנגד כל המצוות. ורק לאחר מכן, כדי שלא נטעה ולא נשכח, הוא הביא את הסיבה של תדיר בשאינו תדיר תדיר קודם. אז אם תפתחו בשולחן ערוך בסימן כ"ה, תראו בעצם שהמחבר לא מזכיר בכלל את הסיבה הזאת של תדיר בשאינו תדיר תדיר קודם, הוא מביא כלל אחר,
בסימן כ"ה שהוא מדבר על הנחת תפילין, הוא אומר, יתעטף בציצית, ולאחר מכן יניח תפילין, מעלים בקודש ולא מורידים בקודש. זו סיבה אחרת בכלל. טלית יש לה קדושה מסוימת, כמו שאמרנו. היא מן התשמישי קדושה הנזרקים, אבל תפילין יש לזה דרגת קדושה גבוהה יותר. לכן יש לי כלל הלכתי של מעלים בקודש ולא מורידים בקודש. אז קודם כל הולך ומתעטף בטלית, שזה דרגת קדושה אחת. לאחר מכן מניח תפילין מול ליבו, כדי לשעבד את ליבו לבורא עולם. הוא מניח תפילין על ראשו, מעל מוחו, כדי לשעבד את מחשבותיו לבורא עולם, כי זה דרגת קדושה גבוהה יותר. באים הראשונים, האחרונים, ומקשים על זה. את הכלל של מעלין בקודש ואין מורידין בקודש, אני אומר מה? במצווה, אבל במצווה אחת. למשל נר חנוכה. נר חנוכה, ביום הראשון מניח אחד, ביום מדליק אחד, ביום השני שניים, ביום השלישי שלוש. למה? מעלין בקודש ואין מורידין בקודש. ולאחר מכן, דוגמה אחרת, תפילין של יד הופכים לתפילין של ראש, אבל תפילין של ראש אי אפשר להפוך לתפילין של יד, כי דרגת הקדושה של תפילין של ראש גבוהה יותר. אז אומרים האחרונים, מעלין בקודש ואין מורידים בקודש, אומרים במצווה, אבל שהיא מצווה אחת, אבל לא בשתי מצוות נפרדות. טלית זו מצווה אחת, תפילין זו מצווה שנייה. אדם לפעמים יכול להניח תפילין מבלי להתעטף בטלית. לי זה יוצא הרבה פעמים, אם אני מגיע לאיזה שדה תעופה בבוקר בעולם, ואני לא התפללתי ורוצה להתפלל, אין לי מקום שבו אני יכול, אז אני עומד באחת הפינות ומניח תפילין, אבל לא מתעטף בטלית, כי זה מושך אש וקצת בגדר, עלול להיות בגדר סכנת נפשות. אז לפחות אני מניח מול הלב, מניח על הראש, משעבד את ליבי לאבינו שבשמיים, ומתפלל כמה שאני יכול, אבל מפני פיקוח נפש לא לובש טלית. אפשר ללבוש תפילין, להניח תפילין בלי טלית. ילד מגיל 13 עד החתונה לפי האשכנזים, מניח תפילין, לא לובש טלית. שתי מצוות שונות, בשבת רק בטלית ובלי תפילין. בדבר כזה לא אומרים את הכלל של מעלין בקודש ולא מורידין בקודש. לכן בא הביאור הלכה על המקום בסימן כ"ה ואומר, על גב רקאי. מה שאתה אומר מעלין בקודש ולא מורידין בקודש, זה לא עולה על החפצה. טלית קדושה אחת ותפילין קדושה עוד יותר גבוהה. זה עולה על הבן אדם. הבן אדם קודם כל בבוקר צריך לעטוף את גופו בקדושה. הוא לא מתעטף בטלית והוא עוטף את כל גופו בקדושה. הוא קם ואומר, מודה אני לפניך, מחזיר נשמות נפגרים מתים, והוא עוטף את עצמו בקדושה. כשהוא עטף את עצמו בקדושה, הוא עולה בעוד דרגה. ומה הדרגה? מניח תפילין מול ליבו, הוא מניח תפילין מעל ראשו, הוא משעבד את ליבו, את מחשבותיו ואת רצונותיו לבורא עולם. ולכן מעלין בקודש לא עולה על החפצה, על טלית ותפילין, עולה על האדם עצמו. על זה בא הרב קוק, זכר צדיק לברכה, בספרו כהן משפט, בחלק ג', ואומר, יש לי איזה קושייה. הוא אומר, נכון שאני לא אומר את הכלל של מעלין בקודש ואין מורידין בקודש, במצווה אחת ולא בשתי מצוות, אבל במקרה ששתי המצוות מחוברות למצווה שלישית, אני כן אומר את הכלל הזה. אם יש לי רק מצווה אחת, נר חנוכה, תפילין של יד ותפילין של ראש וכולי, אני אומר. שתי מצוות נפרדות, טלית ותפילין, אני לא אומר. אבל אם שתי המצוות מחוברות למצווה שלישית, אני כן אומר. והוא אומר, טלית ותפילין מחוברות למצווה שלישית. מה המצווה השלישית? קריאת שמע. הגמרא אומרת, כל המניח תפילין, כל הקורא קריאת שמע ולא תפילין, כאילו מעיד עדות שקר בעצמו. זאת אומרת, תפילין קשור לקריאת שמע. וטלית ודאי קשור לקריאת שמע. ראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות השם. שתי המצוות האלה קשורות למצווה שלישית, של מה? של קריאת שמע. אומר הרב קוק, במקרה כזה אני כן אומר מעלין בקודש ולא מורידין בקודש. היוצא לנו איפה, תלמידים יקרים, שאין הביאור הלכה
ואין הרב קוק ואין האחרים אומרים שהכלל הוא מעלים בקודש ולא מורידים בקודש. אלא מה? לפי השולחן ערוך, ואחרי דרך שמסביר אותו הרב קוק, זה עולה על החפצה. קודם כל טלית, דרגת קדושה אחת, לאחר מכן תפילין, דרגת קדושה גבוהה יותר. ואילו לפי הביאור הלכה, לא, זה לא עולה על החפצה, זה עולה על הגברה. זה עולה על הגברה שהאדם צריך הוא עצמו להתעלות בקדושה. לעטוף את עצמו בטלית זה דרגה אחת. להניח תפילין מול הלב ועל הראש זה כבר דרגה שנייה. אנחנו כולנו מאמינים בבורא עולם, וכולנו יודעים שקיום המצוות זה קשר עם האדם, של האדם עם בורא עולם. אני את הישיבה עזבתי כבר לפני 39 שנה, אבל אני יכול להעיד, כמה שאדם יכול להעיד על עצמו, לנסוע 10 אצבעות כלפי מעלה ולומר, ריבונו של עולם, הישיבה לא עזבה אותי מעולם. אני הייתי סגן ראש עיר בגבעתיים 10 שנים, והייתי בארצות הברית נציג של הסוכנות 3 שנים. בכל מקום שהלכתי, השתדלתי לקחת את הישיבה. והשתדלתי להחזיק בקדושה. כשאני מתעטף בטלית בכל בוקר, אני מתכוון באמת ובתמים לעטוף את עצמי לכמה דקות בקדושה, בכדי שכל היום ייראה אחרת. כל מי שיש לו טלית מזוזה בפתחו, ציצית בבגדו ותפילין בראשו, לא במהרה יחטא. לא במהרה יחטא. הוא עוטף את עצמו בקדושה. באותם דקות שאדם מתפלל, הוא עוטף את עצמו בקדושה, ואז היום נראה אחרת. לכן, גם היום, כאשר אני עוסק בדברים חומריים, בדברים שעוסקים ביישובו של עולם, אבל לא בדברים של הרוח, אני משתדל באותה דרגה קדושה. והרב פנדל, ידידי הטוב, אני יודע את מסירות הנפש שלו, העצומה והאדירה, לכל בניינה של תורה ובניין הרוח. ולכן מה שאני בכוחותיי הדלים יכול לסייע, אני ברצון רב מסייע. כשהוא ביקש ממני, הרב פנדל, שעושה את כל המאמצים להגיע לפה, אמרתי לו, היום בשבילי באמת זה מסירות נפש, פשוט מסירות נפש. אבל שהוא אומר, הוא מבקש, אני לא יכול לסרב. אבל אמרתי לו, תשמע, אתה יודע מה? תן לי 10 דקות, 20 דקות דבר עם התלמידים, עם אחרי הישיבה, ושכל זה קצת מחזיר אותי לעולם הישיבה, ואני מקנא בכם שאני עכשיו הולך לעסוק בדברים אחרים, ואתם יכולים ללון בעומקה של סוגיה. תנצלו את הזמן הזה, תנצלו את זה, זה זמן שלא חוזר. את השיעור הזה שאמרתי לכם היום, אני למדתי לפני 42-43 שנה. מפעם לפעם אני אומר אותו, אבל זה הגירסא דילקותא, את זה למדתי בישיבה, בין החומות. את השיעור הזה, את השאגת אריה, זה לא דברים שלי. שאגת אריה ועוד הרבה דברים אחרים. ומה שלומדים בגיל הזה, ככל שלומדים יותר בהתמדה, יותר בחשק, יותר בקדושה, זה מלווה אותך כל ימי חייך. מה שלא תעשה בחיים, לאן שלא תלך, ואדם לא יודע לאן הוא יתגלגל בחיים. אף אחד לא יודע. אם מישהו היה אומר לי בעיר העתיקה בירושלים ב-1970, שאני פעם אגור בגבעתיים ויש סגן ראש עיר, הייתי אומר לו, תגיד לי איפה זה גבעתיים? בכלל לא יודע איפה זה גבעתיים. נולדתי וגדלתי בירושלים. אדם לא יודע לאן הוא יתגלגל. השנים האלה בישיבה הם השנים שבו האדם סופג, יונק, עוטף את עצמו בקדושה ועולה בקדושה, ואז זה יכול ללוות אותו לכל החיים. בין שנגיד שטלית קודם לתפילין בגלל קדושה של חפצה, בין שנגיד בגלל קדושה של גברה, האדם בבוקר עוטף את עצמו בטלית, עוטף את עצמו בקדושה, והבחורים שלומדים בישיבה, בערש ילדותם, בגיל ילדותם, עוטפים את עצמו בקדושה. אני מאחל באמת, תמשיכו, תלמדו, תתמידו, תהיו גדולים בתורה, וכל אחד, איפה שלא, מה שלא יעשה ואיפה שלא יעשה, שבאמת רק קדושה תלווה אותו, ושהישיבה לא תעזוב אותו, הוא יעזוב את הישיבה, אבל הישיבה לא תעזוב אותו כל ימי חייו. תודה רבה הרב פנדל על האפשרות לתת לי לדבר, ועכשיו נפנה לעסקים החומריים שלנו.